חודש כסלו, כתבה ריקי זקן. חודש כסלו, שלישי משניים עשר. חודש כסלו, חודש נהדר. שרבולים ארוכים וגרביים, וארוכים המכנסיים. עננים אפורים תלויים בשמיים, ריח מתוק עולה בנחיריים. שלריבה מתוקה בבטן סופגניה, לכבוד חג החנוכה. לביבה מטוגנת בשמן רותח מותח. כולנו באנו לנצח, להיות אור גדול זורח, הבא ומשמח. חודש כסלו, שלישי משניים עשר. חודש כסלו, חודש נהדר.